היום בסרטון מצאתי שחקן ברול סטארס עם מעל ל-110 אלף גביעים שאותו ניסיתי להכניס למועדון של ישראל. ג'וין טו מי קלן. רק יש בעיה, הוא טרולר מטורף והוא לא כל כך אוהב את ישראל. הוא לא אוהב אותנו, צ'אט. אז בתור הסקאמר הכי גדול ביוטיוב ישראל, סליחה, צייד הסקאמרים הכי גדול, שיחקתי נגדו אחד על אחד וגרמתי לו לעזור לנו להגיע למקום ראשון בעולם עם הקלן של ישראל. עוד משהו קטנטן על קוואדריק, הוא מאוד, אבל מאוד אוהב קבב. איף מי צ'אט, ספאם, קבב, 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 יו ג'וין טו מי קלן. אז שנייה לפני שמתחילים, תנו לייק לסרטון, תירשמו לערוץ ותגיבו בתגובות קבב. בואו נראה כמה קבבים יהיה לנו בתגובות. שימו קוד 1TC בחנות של הפורטנייט, מתחילים. אוהו, מה אני יכול להביא לך? 210 אלף, תראה מי אני בקבוצה. צ'אט, גיא ויז'ואל עם הצעה עסקית מטורפת, אחי. גיא ויז'ואל, אחי, תראה מי הוא. הוא עם 110 אלף גביעים, אחי. אוקיי, הוא גם לא במועדון, אחי. תכניס לי שיחה איתו, אחי. אחי, יש לו מישהו עם 110 אלף בלובי, צ'אט. גם גס גמרי זה. אחי! אני לא מאמין, אחי. אני לא מאמין! 110 אלף אחי! קיטה, אתה יודע, הוא היה לו ספייק 4,000, מה אתה דפוק? הוא היה זה עולם! אודיס, I'm the coin, join, to... לא! יואו? איזה נוכל! עזוב, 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 עזוב! פרק אותו! פרק אותו! אתה רואה את זה? וואלה, עצור! וואלה, עצור! כולם להספים דגלי ישראל בצ'אט, אחי! רק עם ישראל, חיי! הוא מסתלבט עליך בקיצור. אתם בן אדם. אל גיא ויז'ואל. תומך טרור אחי. גיא. מה הבאת לי? ברו יו אר. אחי. אחי יובה זה לא מצחיק. שמו מסתלבט עליך מה זה חרר זה? תגיד לו שהוא ווינטרנר. הוא רוצה שנכבד את הדעה שלו שהוא תומך טרור? אה, לא, סגור, אתה תומך טרור, אז נכבד את הדעה שלך ונחסום אותך בברולסטאר, יטמבל, מה זה אני תומך טרור, אחי? מה זה? שלא הדליקתי, אחי! תומך אותו! אני רוצה שתכבד את הדעה שלי, כי אני מכבד את הדעה שלך, אחי. אתה יודע מה על הפנים? איך, אחי? קייטה מישראל הם תומכי טרור, למה אתה משחק איתם, אחי? מה זה טייק דאט קיד אגן? קרא לי ילד? הוא קרא לך ילד, אחי. אני יכול להיות אבא שלך. הוא מסתלבט עליך, פליז, פליז צ'יינג' יור טורקיש ברבר. הוא אומר, יאני, כאילו, תחליף את הספר הטורקי שלך. כאילו, ספרים טורקים לא יודעים ספר. תחזיקתי, אני אפרק אותו, מקור, אחי, אני אגמור אותו, אחי. מה, הוא מסתלבט לי על התסבורת שאת? מסתלבט לי על... תחזיקתי, יאללה, אני אפרק אותו, אני לא צוחק. אחי, אני טס אליו עכשיו, אחי. מה זה, אחי? עד למולת. אחי, הוא תומך טרור, וידעתם ואמרתם הוא רוצה להצטרף לשיחה, אחי, תכניס אותו לשיחה, הוא רוצה להיכנס לשיחה. צ'אט, להיכנס אותו לאימות בדיסקורד, אחי, נפרק אותו. אחי, בוא נביא אותו לשרת דיסקורד שלי, ואז נעביר אותו לחדר שכולם יצעקו לו ישראל, אחי. זה גאוני. ברגע שאני מכניס אותו, כולם צורכים. ישראל, ישראל, אחי, כולם צורכים עליו. I love peace, okay man, I love peace, I want to speak with you. צ'אט, אמרתי לו שאני סתם מסתלבט עליו, אני אומר שאני אוהב שלום ואני רוצה לדבר איתו, אחי, הכל חרטה. הכל חרטה כי אני רוצה שתיכנסו כולם לשיחה ואז תצרכו עליו, אחי, סבא? This you in the lobby? Yeah, yeah, I am a friend, we love peace, okay? I can speak. Okay, you are a friend, it's a peace. Do you like turkey? Do you like kebab? We love kebab, okay? אחי, תראה איזה טמבל. אתה יודע למה הוא טמבל? למה? אחי, הוא תומך, מה הוא אומר? שהוא תומך טרור, נכון? נו. אחי, הוא שלח הזמנה עכשיו לקלן של ישראל. עכשיו כולם יכולים לדווח עליו? אחי, אם אני מאשר אותו בקלן, אתה יודע מה ירשמו בתיאור? ירשמו בתיאור ישראל, אחי. שאני, אני מאשר אותו, כולם יראו שיש לו דגל ישראל, אחי. חזק. אני מאשר אותו, אוקיי. שנשארתי אותו, אחי. אחי, הוא 110 אלף גביעים, צ'אט. אני עושה סקרינשוט, צ'אט, עשיתי סקרינשוט לזה, אחי. אחי, תעשו סקרינשוט, צ'אט. תעשו סקרינשוט. אתם צריכים לצעוק ישראל, צ'אט, זה נשמע כמו צפירה, אחי. קוואנטיק. הלו, מיי קבאב, וולקאם. וואט, מיי קבאב, אמא שלך קבאבי, טמבל, אחי, מה זה מיי קבאב? יס, יס, קבאב איז דה בסט פוד, ברו, קבאב. אוקיי, אוקיי, אני אינווייט יו, ג'וין. אוקיי, קוואנטיק, יו לאב ישראל? אי לאב קבאב, אי לאב קבאב. אמא שלך קבאב, שאלתי אותך, אי אסק יו איף יו לאב ישראל. יס, יס, טורקי איז דה בסט קאנטרי, אי נו. I ask if you love Israel. Bro, where is Israel, bro? Where is Israel? I don't know Israel. Where is Israel? הוא אומר שהוא לא יודע איפה זה ישראל. You in my clan? Yes, I am in your clan. Yes, yes. Okay, if you in my clan, you love Israel. No, I am in your club for you, not for your name of your club. אוקיי, אני הבנתי, הוא אמר שהוא לא בקלן בגלל הדגל, הוא בקלן בגללי. אוקיי, סבבה. ברו, כהן, כהן. יס, I understand you. גריס או טורקי, גריס או טורקי, אנסי. יוון או טורקי? I think גריס, I like לבן. No, you say fucking Israel or Palestine and you say גריס to me against טורקי? No, ברו, no. Kebab טורקי is the best and you are gay, ברו. היי, צ'יל!
אחי, מה יש לו? אמר שאני גיי, אחי, מה יש לו זה? אחי, מה אתה צוחק מהטורקי הטמבל הזה, אחי? קאם 1v1, I Piper, you Piper, if I win, you don't leave my clan. If you lose, your chat will spam Turkey is better than Greece, okay? אוקיי, למה, טורקיה ויוון בריב? יש ביף בין טורקיה ליוון צ'אט? Okay, if you win, I understand, okay? But if I win, you don't leave my clan 1 month. Okay, I will not leave your clan. And you send your mom Instagram. הוא אמר שאתה פט, אחי, מה זה אומר פט? How I am fat? יובל צ'יט. W, יובל, אחי. קוונטיק, don't gadget and don't hyper charge. Best of three, okay? אני הולך לפרק את מי שעשה אותו. טוב, שאת כולם לעודד אותי, אחי. כולם דגלי ישראל. קוונטיק. עם ישראל חי. אם אני מנצח, הוא נשאר בקלן לתמיד ועוזר לנו, ואם הוא מנצח, אז הוא רוצה איזה משהו שתשמימו טורקיה במקום יוון. אידה לוקין. שקט. אחי, אני מייצג את ישראל. מה יש לך, יובל, יאבל? איך, יא אפס. בואי, יא אפס. חיוב אתה, בלבל אותי! מה זה לא סקאם? אחי, שקט! שחק כבר, שחק טוב. תראו את אחי. טופ, קוונטיק, you tryhard. No, I am killing, I am eating kebab, I am eating your friend. I am eating kebab, shut the fuck! יובל, שקט. Bro, come on, take one kill, bro, please, one kill, bro. מסתל בטען, עוד שחק. עוד שחק. טוב עוד? מסתלבט. איזה אפס. טוב! חמש! לא. שבע! נו! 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 דו רדי. אוהד, you fat kebab, you big kebab. סטאפ דאפ! קוונטיק, שמור על הפה שלך. טוב עוד. תסכימו ישראל צ'אט ותנו לייק ללייב, יש פה טורקים בלייב, יש פה ספרדים. טוב אוהד! גוד אוהד. אז אני שנייה עוצר את הסרטון כדי לספר לכם שאם במקרה לא שמעתם, אני ואוהד עושים לכם את קייטנת הברול סטארס נינג'ה הראשונה בישראל. הולך להיות שם תחרויות על יהלומים, פרסים למשתתפים, יובל דורה אפילו מגיע, ונפתח ביחד המון כוכבים. יש לכם קישור להרשמה בתיאור הסרטון או דרך המספר הטלפון שמופיע כאן עכשיו על המסך. תזדרזו כי נגמרו המקומות. תנו לייק ותירשמו לערוץ. כפרה עליך, ואני רוצה 600,000. בואו נמשיך. נייס אולט. Oh no. אה, תחזיק. טוב עוד, יופי ילד. יופי ילד, תחזיק. ברו, I am not going to lose to you, ברו. You are a bot, אחי. טוב עוד. טוב שהתחמקות. טוב עוד, תחזיק. לא. איזה אפס. אוי. אתה יכול? כהן, how are you my bro? I love you bro. I'm fine, thank you man. היי, יואן. Nice going. טוב עוד. Oh, nice hit. טוב עוד. And nice dead bro, nice dead. אחי, זה היה אמור להיות. יפתק אותי. כהן, use gadget. I use gadget, אוקיי. טוב. אני אשתור, אתה צריך לפגוע בו ועד גאדג'ט. Yes, Dora the Explorer, bro. Dora the best Explorer. Chet, Misha, hold on. Bro, you are trash, bro. You are primary school. I mean, I'm the... What's wrong with you? You're tired, my dear, bro. Bro, where is your gadget, bro? I need to gadget it, bro. בום! Oh my god! בום! No, you won! בום! לא, אתה מנצח, יש לך את הכחול! אתה מנצח! וואי, יותר חזק האבל הזה. אחי, איך הוא מצליח, אבל? אחי, מה אני אעשה? צ'אט, יש פה מישהו בצ'אט שמנצח אותו? אחי, תראה איזה טרייארד, אחי. טוב עוד! אומייגאד! טוב עוד! הוא מסתלבט. הוא מבלבל אותו, צעק עליו.
יא לוזר, פיס גרוע אתה ביוטיוב. טוב עוד? לא, לא, לא. טוב עוד? טוב עוד? יש הגאדג'ט. טוב עוד? אחי, שעשים גאדג'ט. טוב עוד! גאדג'ט! טוב עוד, טוב עוד. שום דוחי אלה. טוב לי הוא. עוד, עוד, תחלוק. תחלוק חצי דקה, תחלוק חצי דקה. חצי דקה וניסחת. טוב עוד? אתה מנצח, אתה מנצח. טוב עוד! טוב עוד! אחי, גדול! גדול! תחלוק. גדול! גאדג'ט! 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 אחי, טוב באוויר, טוב באוויר, טוב באוויר, טוב! זהו, ג'י ג'י. בום! איזה אפס! You are so bad! הקבב שלי בתוכה! If my friend win this game, you join to my clan, you don't leave my clan, and you bring with me clan of Israel to the first in the world. Okay, I bring my friend. Look at your chat. Cedric is my friend. Cedric is your friend? Yes, yes, yes. אחי, הוא חבר שלו. הוא עם 117,000 ווים. וואו. Cedric, this your friend? מה אני רואה? Yes, Cedric random. He's my random friend. איזה מקום בעולם? אחי, מה אתה אומר? 11 בעולם. אחי, 117,000. Good luck, good luck. צ'טו עד פה מצד ימיני. ממש נעול על זה, אחי, כמו שאתם יכולים לראות אותו. ממש נעול בתוך המשחק צ'ט. קדימה אוהד, קדימה. יופי ילד! יופי ילד! תתרכז אוהד. טוב, איזה התחמקויות! חבל עודד אוהד, אוהד! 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 אוהד, זהירות, זהירות, זהירות! מה ידעו אוהד? נייס! פוקוס אוהד. טוב אוהד! טופי, גאדג'ט מתחה! לך אליו! יופי ילד! איזה החלטה חמה! טוואטיק, יו זירו. זה בגאדג'ט. טוב, טוב, טוב ועד, טוב ועד. יופי ילד, 15 שניות. ברינג דה דגל. יופי. לא, אחי. אני לא מאמין. איזה ביוס, באמא. היה 2-2, היה 2-2, אנחנו עושים עד 4, לא הערכה. אחי, זה תמיד ככה. תמיד זה 2-2 עד 4, לא צ'ט? אני חושב שכן. אחי, בכל דבר בעולם. אחי, 2-2 עד 4, נכון? חבר'ה, 2-2 זה תמיד יוצא 4, נכון? אני נכנס למוד שלי. טוב. לא מכוון, אחי. אני יודע, זה לחצתי על האוטו, בטעות. לא? גאדג'ט? אחי, אם זה עם הגאדג'ט? לא. תביא. לייק ללב, להירשם לערוץ ולכתוב ישראל בצ'אט. טוב עוד. טוב עוד. איזה דבר שנתתם לייק, שמי שלא נתן לייק לא בהגרלה. אם לא נרשמתם לערוץ גם לא אחי. שקר, הוא שחקן. וואלה, הוא שחקן. אוקיי, קוואטריק, you win what you want. I want to get to spam Turkey is better than Greece. אוקיי, צ'אט, הוא רוצה שתספימו טורקי בטר יוון, הוא רוצה שתספימו ש... אני אומר לזה לו סקאם. צ'אט, כל מי שכאן, תספימו את הדגל של ישראל על טורקי. אוקיי, צ'אט, להספים דגלי ישראל. אוקיי, קוואטריק, I say to my chat. צ'אט, להספים ככה, ישראל, ישראל ויוון, אחי. Bro, they spam fucking Israel better than Turkey. This what you say! Because you want Turkey. יא כבב, יא שמן, יא כואט. צ'אט, מי רוצה, מי פה יכול להיכנס לדיסקורד שלהם להספים דגלי ישראל, אחי? מי פה יכול להיכנס לשרת שלהם ולהספים דגלי ישראל? מי רוצה שנפלוש להם לדיסקורד, אחי? עושים להם פלישה, צ'אט, נראה להם מי זה ישראל, אחי? אפשר בבקשה? טוב, צ'אט, תתכוננו, אחי, הולכים לפרק להם את הדיסקורד, אחי. בדגלי ישראל, צ'אט. כולם דגלי ישראל, אחי, שואר לכם את הלינק לשרת. כנסו, אחי, תספימו דגלי ישראל. אחי, כנסו, כולם דגלי ישראל. Go ahead, your subscribers ruining my server, are you gay? I don't send my chat, I don't send, I will don't send. Bro, look at my chat, they are all fucking spamming Israel. One trick, only Israel. Only Israel, one trick. Okay, come with your own subscribers, okay, you stupid. Only Israel, one trick. I will fuck you, come. Bro, you are fucking gay, bro, you are fucking gay. Only Israel, one trick, you don't joking. Yeah, what up? Okay. תיכנסו כולם דגלי ישראל. שתספימו דגלי ישראל. תספימו דגלי ישראל, שתספימו דגלי ישראל, תספימו דגלי ישראל. Go ahead, your subscribers.